איך הכנתי את התחפושת ג'ינקס הזאת וכמה זה עלה לי? חוץ מהפאה, הכנתי פה הכל בעצמי. אז כמובן שהלכתי לחנויות יד שנייה ומצאתי חצאית אור שעלתה לי 5 שקל. עטפתי את עצמי בסלוטייפ, ציירתי את החולצה שאני רוצה וחתכתי את החצאית לגודל המתאים. אחרי זה תפרתי אותה בתור חולצה והוספתי גומי שיחבר בין החלק הקדמי לאחורי. הכנתי כל מיני חלקים לחולצה מפימו בצבע זהב ואפיתי אותם חצי שעה בתנור. גזרתי חורים בחולצה והדבקתי עם דבק מגע את הפימו בחבל שקניתי בחנות תפירה. מצאתי בחנות יד שנייה אחרת מכנס סגול שעלה לי 40 שקל, ובבית חתכתי אותו והדבקתי פסים של סלוטייפ וצבעתי ביניהם עם צבע אקריליק ורוד, ואז צבע אקריליק זהב מעל זה. בחלק התחתון של המכנס הוספתי גם לכלוך, כי בואו, הבחורה חיה בעיר התחתית. מצאתי אצל סבתא כמה חגורות שהיא לא הייתה צריכה, ובנוסף לזה קניתי עוד כמה חגורות שגם עלו לי 5 שקל לכל אחת ביד שנייה. אז חתכתי והדבקתי אותן ביחד שיראו כמו החגורות של ג'ינקס, וגם עליהן הדבקתי פימו. אני חייבת לציין שלדעתי החלקים של הפימו נותנים לזה את התחושה של תחפושת מושקעת, אז ממש שווה בעיניי להוסיף פימו. את הכפפות קניתי במקסטוק ב6 שקל, חתכתי את הקצוות והדבקתי גם פה פימו. העדשות עלו לי 100 שקל מאופטיקנה. אני חייבת לציין שהעדשות טיפה מטשטשות את הראייה, אז קחו בחשבון. את האיפור עשיתי לפי המדריך של הבחורה הזאת. הפאה עלתה לי 100 שקל באלי אקספרס והצבתי אותה עם פן וספרי. נשאר לי רק לשים שרוכים ורודים בנעלי צבא שחבר הביא לי, וזהו, יש לנו ג'ינקס. סך הכל עלה לי 312 שקל, אבל ניצחתי בתחרות תחפושות בעבודה, וזכיתי ב500 שקל, אז בגרל מאת' זה יוצא שהרווחתי איזה כמעט 200 שקל על התחפושת הזאת. אני מתכננת למסור את התחפושת הזאת אחרי פורים, אז אם את מעוניינת בתחפושת, מוזמנת לכתוב פה מה משפט ג'ינקס אהוב עלייך, ואני אגריל מישהי להביא לה את התחפושת.